באתי לראות את הגוף. לא לראות את הקופת חולים, אבל רק לראות את הסביבה. אני כבר... אני רואה משהו, אני אהב שזה... פתאום כך. יש פה תא קטנה ש... מפגשים. מפגשים אנשים ויותר מפעם אחת. מה נשמע? אנחנו היום עוזבים את חיפה. כן, הייתם באיזה מקום? אנחנו ניסינו לנסוע לנצרת ביום. ביום הבא, אחרי שהיינו אצלכם, ניסינו לנסוע לנצרת בטבריה, אבל לא הצלחנו ללכת לטבריה, כי זה היה פשוט יותר מדי. בנצרת הכל סגרו בשעה 12:02. להתחיל לנסוע לטבריה ב-2 ולמהר לחזור, לא רצינו, בגלל שהיה לנו... פגישה ב6:30 עם אנשים, עם חברים של הוריי, אז אמרנו, נשכח כבר על טריה. בסדר, אז לאן אתם נוסעים היום? היום אנחנו נוסעים בחזרה לתל אביב, רק בשביל לילה, ומשם לוקחים את האוטובוס לילה. כן, אני יודע, בונים גשר. חדש. כן, אתמול הלכנו בסלי. הייתם אצל סלי? הייתם אצל סלי אתמול. רצינו לצלצל, אז אמרתי לי, שתצלצלו לסני, בשבת שאתם כבר לא תהיה אחרת, היא תיתן לנו מנה כזאת, למה לא צלצלנו לה שאתם הייתם וזה. אבל אני לא יודע איך שהיא ידעה שאנחנו באים. היא ידעה שאנחנו באנו. כן, בגלל שהיא צלצלה, אתם מכירים את... So where is our old house? אז אחרי זה הבתים המשותפים. זה בנו בזמן המאורעות. 24. On these stairs. Used to tell stories. This is the yard. This was the carpenter's workshop. It's another carpenter. Could be our window. Play on this street all the time.